ברצוני לדבר על הנושא הבא, שאלה שנשאלתי לגבי בן אדם שמנסה לרדת במשקל ואפילו מצליח לרדת במשקל, אבל לאחר מכן קשה לו לשמור על התזונה הנכונה, ומדובר כמובן על בן אדם ששקל הרבה ועשה את המאמץ והצליח לרדת במשקל, אבל אף על פי כן, אחרי שהוא ירד במשקל, אז הרצון לרדת במשקל מתרופף, ואז האדם חוזר לסורו במרכאות ומתחיל לאכול עוד פעם בצורה לא נכונה. והשאלה היא בעצם מה עושים ואיך מתמודדים עם העניין הזה. ובאופן כללי, בעצם השאלה הרחבה יותר זה בכלל כל הנושא של תזונה. לגבי איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לאכול בצורה נכונה. ואם בעצם נתבונן על העניין הזה לעומקו, נראה שיש פה משהו מאוד מהותי שעומד מאחורי העניין שהאדם אוכל, בצורה לא פרופורציונלית עד כדי כך שהאכילה שלו גורמת לו נזק. והעניין הוא, זה העניין של ההתמודדות עם קשיים בחיים. ונסביר את העניין. כשילד נולד, מטיבו של הילד זה לעשות את מה שהוא רוצה. ילד אין לו עקבות. אצל ילד אין טוב ואין רע. ילד מה שהוא רוצה, הוא עושה. מחתכים את הילד, תקשיב, למרות שאתה רוצה, אף פי כן אל תעשה. יש איזה משהו שבשבילו אתה צריך לכבוש את רצונך. אבל כעיקרון, ילד כשהוא רוצה לעשות משהו, הוא עושה אותו. ואדם מטבעו רוצה ליהנות, כל בן אדם מטבעו רוצה ליהנות. עכשיו, גם כשאדם עושה דיאטה או יורד במשקל ואפילו מצליח לכבוש את הרצון המיידי שלו ליהנות מאכילה, אף על פי כן, מה שבאמת מניע את האדם לדבר הזה זה הרצון של האדם ליהנות. זאת אומרת, לדוגמה, האדם אוכל בצורה לא מאוזנת ואז האדם הופך להיות חולה, ובגלל שהאדם רוצה להרגיש טוב ורוצה להיות בריא, לכן האדם לא אוכל. זאת אומרת שכשיש לאדם את החתיכת עוגה או את האוכל המשמים, אז יש לו כמובן הנאה מיידית. וכשהאדם כובש את רצונו ובכל זאת לא אוכל את האוכל המשמים, הסיבה לכך היא משום שהאדם מסתכל כמה צעדים קדימה, וכדי שיהיה לו טוב גדול יותר, לכן הוא מוכן לוותר על הטוב הקטן. זאת אומרת, יש טוב קטן של לאכול עכשיו, ויש טוב גדול של להיות בריא, ואז האדם מוכן לוותר על הטוב הקטן של לאכול עכשיו את האוכל הלא בריא, תמורת הטוב הגדול של להיות בריא. או לדוגמה, נגיד בן אדם שרוצה להיראות יותר טוב, אז תמורת זה שהוא ייראה יותר טוב, תמורת זה הוא, שזה נחשב לטוב גדול, תמורת זה הוא מוכן לוותר על טוב קטן של לאכול כרגע אוכל משמי, לדוגמה. אוקיי? עכשיו, ברגע שהאדם יורד במשקל, אז הרצון שלו להרגיש טוב בעקבות ירידה במשקל נחלש, ואז האדם בעצם ממשיך, חוזר לסורו ומתחיל לאכול שוב פעם. ואני אתן עוד איזה נקודה. אחד מהעניינים, כשאנשים ניגשים לתוכנית הרזייה, מה שקורה בעצם זה שמלמדים אותם שיש להם בעיית שליטה עצמית, ושהם לא יודעים לשלוט בעצמם, וכל מיני דוגמאות כאלה ואחרות. ואז האדם רוצה להוכיח לעצמו שהוא כן יכול לשלוט, ואז הוא הולך ועושה ספורט ואוכל בצורה מסודרת, ומרגיש אושר והתעלות עילאית מכך שהוא הצליח לשלוט בעצמו ולאכול רק מה שצריך. או רק מה שנכון לו לאכול. ובעצם האדם, ברגע שהוא מצליח להתגבר על האכילה הלא נכונה שלו, הוא בעצם חווה סוג של שליטה, סוג של שהאגו של האדם מתנפח. ומה שקורה אחר כך, זה שיש באמת אנשים שאחר כך מצליחים להמשיך לשמור על המשקל שלהם, בעקבות זה שכל פעם שיש להם איזה אתגר, הם לאכול או לא לאכול, והם מתגברים על האתגר הזה, זה האגו שלהם מתנפח. הנה, הצלחנו לא לאכול. והעניין הוא שאם בן אדם לעומת זאת אומר, מה אכפת לי עכשיו, אני כבר גיליתי שאני יכול לשלוט בזה, אז זה כבר לא מעניין אותו יותר לשלוט בזה. זאת אומרת שלא תמיד הרצון הראשון של האדם לרדת במשקל, הוא לא תמיד נשמר אחרי שהאדם כבר ירד במשקל. כי יש לפעמים דברים שהאדם כבר חווה אותם, לדוגמה. נגיד שבן אדם שהיה נראה לו טוב, ועכשיו הוא ירד במשקל, והוא נראה טוב, ופרגנו לו והחמיאו לו, ואז הוא כבר קיבל את הערכה שלו, ואז הוא אומר, כבר קיבלתי את הערכה שלי, עכשיו בא לי לחזור לאכול איך שבא לי. ו...
בעצם מה שאנחנו בעצם שמים לב שאנחנו מנתחים את העניין, אנחנו יכולים לשים לב שבהתחלה כשבן אדם יורד במשקל, אלה שכן יורדים במשקל, בהתחלה כשבן אדם יורד במשקל יש לו טוב מאוד גדול שהוא מציב אותו מול אותו קטן. זאת אומרת, יש טוב קטן של לאכול איך שבא לי, ויש טוב גדול שהוא לראות טוב, להיות בריא וכל מיני דברים טובים אחרים. ואז האדם, הטוב הגדול יותר חזק מהטוב הקטן. ועכשיו, יש עכשיו, והשאלה בעצם היא מה קורה אחר כך? זאת אומרת, בן אדם כבר הצליח לרדת במשקל, עכשיו הרצונות שלו לרדת במשקל ירדו, ועכשיו עוד פעם חוזר ועולה במשקל. ובנוסף, מה לעשות עם בן אדם שלא בא לו בכלל לרדת במשקל? אם אנחנו נתעמק בעניין, אנחנו נראה שבן אדם בחיים, בכל רגע ורגע, יש לו הרבה רצונות. ומצד האמת נוסיף שכל אדם בכל רגע ורגע יש לו את סך כל הרצונות האפשריים. זאת אומרת, אפילו לדוגמה ציפור בשמיים, אוקיי, ציפור בשמיים אפה, לכל בן אדם ובן אדם בכל רגע ורגע יש את סך כל הרצונות. זאת אומרת, כל אדם ואדם בכל רגע ורגע רוצה גם להיות כמו ציפור שאפה בשמיים. עכשיו, הרצון הזה אולי לא בא לידי ביטוי, הרצון הזה לא מתממש, אבל כל אדם בכל רגע יש לו את סך כל הרצונות. וסך כל הרצונות זה אומר אפילו דבר והיפוכו. זאת אומרת, האדם רוצה משהו והוא גם רוצה את ההפך שלו. האדם כל הזמן רוצה את כל הדברים, כל אחד רוצה את הכל. אלא מה? שהאדם פועל לפי הרצון הדומיננטי יותר שלו. ככל שהרצון חזק יותר, אז הרצון נסבר יותר לידי ביטוי. עכשיו, אם אנחנו נתבונן עוד, אנחנו נראה שבתוך האדם יש לפעמים מצבים של רצונות מנוגדים, שהאדם רוצה איזה משהו אבל יש גם רצון אחר. לדוגמה, כמו נגיד פה, שהאדם מצד אחד רוצה לאכול מה שבא לו, כמה שבא לו, איך שבא לו, מצד שני הוא גם רוצה להיות בריא. ואז מי שמחליט בעצם מה שקורה זה לפי הרצון החזק יותר. אם הרצון של האדם לאכול יותר חזק מהרצון להיות בריא, אז האדם ממשיך לאכול. ואם הרצון של האדם להיות בריא יותר חזק מהרצון לאכול, אז האדם מפסיק את האכילה. ובעצם יש פה עניין של המינונים של הרצונות. וככל שהאדם רוצה יותר את הרצון, ככה הרצון חזק יותר. זאת אומרת, אם האדם באמת באמת רוצה איזה משהו, אז הרצון הזה מתגבר על הרצון האחר. ואם אנחנו נתבונן היטב על השאלה של איך להתמודד עם נושא של שימור תזונה נכונה, או בכלל איך להגיע למצב של תזונה נכונה, אנחנו נראה שבעצם צריך בעצם לנתח את הבעיה בצורה כזאת ולהסתכל עליה בצורה מופשטת, כי הבעיה הזאת של קושי לשמור על תזונה נכונה היא רק תת בעיה של קושי להתמודד עם קשיים בחיים. כי העניין הוא שברגע שאדם כבר ירד במשקל או עוד לא ירד בכלל במשקל, מה שקורה בעצם שיש לו קושי, יש לו קונפליקט בין הרצונות שלו. מצד אחד הוא רוצה לאכול ורוצה ליהנות ורוצה לעשות מה שבא לו, מצד שני הוא גם רוצה עוד רצונות, ויש פה בעצם סוג של קונפליקט ומלחמה בין הרצונות השונים. ומי שיתבונן עוד היטב על הנושא הזה יראה שהיתרון של ההשמנה, היתרון הוא שכשבן אדם אוכל הוא בעצם מקבל את התשלום במזומן. מה זאת אומרת? ברגע של אדם כרגע איזה הנאה או איזה תאווה או איזה דבר והוא עושה אותו, בעצם הוא מקבל כרגע את התשלום במזומן. מה זאת אומרת מקבל את התשלום במזומן? כל בן אדם רוצה להרגיש טוב, וטוב בהגדרה שלו פירושו למלא את הרצון העצמי. בן אדם ברגע שמה שקורה הוא רוצה אותו זה טוב לו, אם קורה משהו והוא לא רוצה אותו זה רע לו. ובעצם כל מה שאדם מנסה כל הזמן זה לגרום לעצמו להרגיש טוב, דהיינו לגרום לעצמו למלא את הרצון העצמי של עצמו. עכשיו, ברגע ש... וגם בן אדם שרוצה להיות בריא זה רק כדי למלא את הרצון שלו להיות בריא, וגם בן אדם שרוצה לראות טוב זה רק כדי למלא את הרצון שלו לראות טוב. ובעצם התכלית של הדיאטה או התכלית של השמירה על המשקל היא כדי למלא את הרצון העצמי. וברגע שבן אדם רואה מולו הוגה או רואה מולו איזה אוכל משמין ובא לו עכשיו לעשות את הדבר הזה, אז ממילא הוא אומר, רגע, מה התכלית הסופית? התכלית הסופית היא שאני מלא את הרצון שלי. אז הנה עכשיו, אני יכול למלא את הרצון שלי, אז עכשיו אני אוכל. עכשיו נלך לפרספקטיבה יותר אפילו חדה. בוא נניח שבן אדם עשה איזה סדנה של לחיות את הרגע, והוא אומר, מה עכשיו אני חי רק את הרגע. בן אדם שהוא חי רק את הרגע, הוא גם כן אף פעם לא... הוא גם כן יוכל. למה הוא יוכל? הוא אומר, ברגע הזה עכשיו אני רוצה לאכול, אני נהנה, מה אכפת לי, מה יהיה מחר? מה זה עניין לי מה יהיה מחר? כרגע אני רוצה לאכול, אני אוכל. זה שאחר כך אני אהיה חולה, זה שיקרה ככה, וככה לא אכפת לי, לא מעניין אותי.
ואני אחדד יותר מזה, הרי בסופו של דבר, כל אדם מת בסוף. ולכן, כשמאיימים על הבן אדם שאומרים לו, אם תאכל בצורה לא אכפת לי, לא מעניין אותי. ואני אחדד יותר מזה, הרי בסופו של דבר, כל אדם מת בסוף. ולכן, כשמאיימים על הבן אדם שאומרים לו, אם תאכל בצורה לא נכונה, בסוף זה יפגע לך בבריאות ותמות. הדבר הזה הוא לא, בוא נגיד לדוגמה לגבי אישון, אם תאשם בסוף תמות, הדבר הזה הוא לא מספיק חזק, למה? כי אדם בכל מקרה בסוף ימות. או נגיד, אם אומרים לבן אדם, אם תאכל ככה וככה, בסוף תשמין ותראה לא טוב. גם הדבר הזה הוא לא כל כך חזק, כי בן אדם אומר, אוקיי, בסוף בכל מקרה נראה לא טוב. כי כשבן אדם מזקין, הוא בכל מקרה נראה פחות טוב. ובכל מקרה גם כמעט, וכי בשביל להראות טוב, עכשיו אני אוותר על כל ההנאות שלי ביום יום. אצל בני אדם, הדבר החשוב ביותר, או אחד הדברים שנחשבים לחשובים ביותר, זה החיים עצמם. לחיות או ההישרדות זה אחד הדברים החשובים ביותר. עכשיו, אבל אף על פי כן, יש דבר שיותר חשוב מאשר לחיות, והוא ההנאה מהחיים. וכי בן אדם שלא נהנה מהחיים, אז מה בשבילה בכלל הוא חי? ואיננו שכשבן אדם נמצא בהבנה הזאת, אז ממילא גם אז, שהמאיימים עליו אומרים לו, אם אתה תאכל ככה וככה, אז אתה תמות בגיל צעיר, אתה תהיה חולה, תקבל מחלות, תקרה לך ככה וככה. רק שבן אדם יודע שברגע שבן אדם מבחינתו הכי חשוב זה ליהנות, אז מה אכפת לו שהוא ימות בגיל צעיר? אז הוא אומר, אני אוכל, ואני אמות בגיל צעיר, מה זה מעניין אותי? ובעצם, אם אנחנו נתרכז, אנחנו נראה שיש פה בעצם קונפליקט בין רצונות. מצד אחד זה האדם כרגע רוצה לאכול, מצד שני יש עוד רצונות שהאדם לא היה מסרב לקבל אותם. זאת אומרת, גם האדם שרוצה לאכול, לא היה, לא אכפת לו באמת להישאר, לחיות יותר, או להיות גם בריא, או גם לראות טוב וכיוצא בזה. אלא שהרצון של הלאכול הוא רצון מיידי. זאת אומרת, כרגע האדם רוצה לאכול, כרגע הוא אוכל, כרגע יתמלא לו הרצון. זאת אומרת, הרצון של הלאכול הוא רצון שמשלמים במזומן. השאר הרצונות של תהיה בריא, או תחי יותר, או תראה יותר טוב, או כל מיני כאלה, זה הכל בצ'קים דחויים, זה הכל ספקולציות עתידיות. ואני אחדד עוד יותר מזה, יש אנשים שגם אם יגידו לו, אם אתה אוכל את זה אתה תמות, גם אז הוא יאכל את זה, הוא יגיד, עדיף לי לאכול את זה וליהנות ולמות, מאשר לא לאכול את זה, ולסבול ולהמשיך לחיות. כי השאלה זה תמיד מה הכי חשוב לאדם. ובן אדם שחשוב לו ליהנות, אז זה לא באמת, אז גם אם הוא יהיה במחלה סופנית, הוא אומר, אוקיי, עדיף לי ליהנות מהחיים ולמות, מאשר לסבול ולחיות. ובעצם השאלה הנשאלת היא, זה כיצד אפשר לגרום לבן אדם כזה במקרה הקיצון, שאומר, אני לא מעניין אותי שום דבר, אני מעניין אותי רק ליהנות, איך אפשר לגרום גם לבן אדם, ואומר אני גם רוצה לנות כרגע, איך אפשר בעצם לגרום גם לו לכבוש את הרצון המיידי שלו ובכל זאת לא לאכול כרגע. ואם אני אחדד עוד יותר את הבעיה, ואם רק מי שמתבונן שישים לב שבעצם מה שאני עושה כרגע, אני בעצם מסביר קודם כל את הבעיה ומחדד את הבעיה ומקצין אותה, ואז ניתן את הפתרון שמתאים לה. כי כשנותנים פתרון לבעיה, אסור להדחיק את הבעיה. צריך לשים את הבעיה על השולחן, ורק אחרי שמבינים את הבעיה, רק אז אפשר לחפש לפתרון. ולפני שמנסים למצוא פתרון לבעיה, קודם כל צריך להבין את הבעיה. ואם נחדד את הבעיה עוד יותר, אז יש פה בעיה עוד יותר רצינית, והיא בעיית הדיכאון הכללי הלאומי. העניין הוא שמי שיסתכל על תוכו יראה שכל בני האדם בעולם כל הזמן נמצאים ברמה כלשהי של דיכאון. ומה זה בא לידי ביטוי? בכך שהאדם כל הזמן רוצה שיהיה לו יותר טוב. האדם תמיד נמצא בדיכאון מהמצב הקיים שלו. תמיד האדם רוצה שיהיה לו יותר טוב. ולא רק זה, אלא גם מי שאומר, טוב, מספיק לי מה שיש לי, אבל הוא עדיין רוצה שלא יהיה לו פחות טוב. האדם תמיד מפחד שיהיה לו פחות טוב, ותמיד רוצה שיהיה לו יותר טוב. והדבר הזה הוא בעצם סוג של דיכאון, כי אף אחד אף פעם לא מאושר באמת, וכולם תמיד נמצאים באיזה רמה כלשהי של דיכאון. עכשיו, ברגע שהאדם אוכל, אז בעצם זה ממלא לו את הרצון שלו וזה סוג של נחמה, כי רוב האכילה היא בעצם אכילה רגשית. מי שמכיר קצת את הנושא יודע שהאדם אוכל כי האכילה גורמת ללחוש אהבה, האכילה גורמת ללחוש שמחה. עכשיו, ברגע שהאדם חי 70 שנה ורוב החיים שלו בדיכאון ויש לו פה איזה דבר שבא לו לאכול אותו, אז ההיגיון אומר, תאכל אותו, תהנה כמה שיותר. בכל מקרה בסוף אתה מת, בכל מקרה כרגע רע לך, יאללה, תאכל את הדבר הזה וזהו, ומה שיהיה יהיה. כמו שאומר המשפט החול, ושתוקים לך כי מחר נמות, בכל מקרה מחר נמות, אז לפחות תאכל ותשתה. ובעצם לקחתי, עכשיו חידדתי את הנושא עוד יותר, להסביר שהאדם אוכל גם כסוג של נחמה מהדיכאון הכללי שבו הוא שרוי. ובעצם השאלה נשאלתי, אוקיי, זה מה עושים עם בן אדם כזה שנמצא בדיכאון,
ואני רק אחדד, העניין הוא שבעצם כרגע אני לוקח את המקרה הקיצון ביותר, את המקרה הקשה ביותר, ומלביש למקרה הזה פתרון. ואם אנחנו נדע את הפתרון למקרה הקיצוני ביותר, אז מלא אנחנו נבין כבר את הפתרון הכללי לשאר כל המקרים. והמקרה הקיצוני ביותר זה מקרה של בן אדם שנמצא בדיכאון, בן אדם שהוא חולה סופני, בן אדם שאומר בכל מקרה אני הולך למות, בכל מקרה אני נראה לא טוב או לא יודע מה, וכרגע יש לו הנאה. והוא אומר, אני כרגע רוצה לאכול. מה, אל תבלבלו לי את המוח שאני אמות וזה, זה לא אכפת לי מזה. אני כרגע רוצה לאכול, רוצה ליהנות, רע לי בחיים, רוצה לאכול. השאלה היא, זה מה אומרים לבן אדם כזה? איך גורם לבן אדם כזה לא לאכול? ולשמור על התזונה הנכונה. ואם אנחנו נתבונן היטב, ובעצם אני אוסיף עוד דבר, שלשאלה הזאת אין תשובה לאף אחד מהתזונאים או מהיועצים, יועצי התזונה וכו' וכו'. אין לזה תשובה. כי אם היה לזה תשובה, אז כולם היו יורדים במשקל, אבל אין לזה תשובה. כי כל הטריקים וכל החוכמולוגיות וכל העניינים של כל השיטות שמנסים לגרום לבן אדם לא לרצות לאכול או להתגבר על האכילה שלו או כל מיני סיפורים כאלה ואחרים, בפועל זה לא עובד. כי בן אדם אומר, מה אתם מבלבלים לי את המוח? כרגע בא לי לאכול, אני רוצה לאכול. זה גורם לי להנאה, זה גורם לי לאושר עילאי, אני מרגיש חופש. יש פה עוד עניין, כי ברגע שהאדם מגביל את עצמו, הוא בעצם מרגיש ששמו לו אזיקים על הידיים. עכשיו, מי רוצה ששימו לו אזיקים על הידיים? אף אחד. ברגע שבן אדם רואה מולו עוגה, ואומרים לו, טוב, אם לא תאכל את העוגה, אז תראה יותר טוב. זה בעצם כמו להגיד לבן אדם, תקשיב, בוא תיכנס לכלא ליום אחד וניתן לך כסף. הוא אומר, לא רוצה את הכסף ולא רוצה להיכנס לכלא. ברגע שבן אדם מגביל את עצמו ולא יכול לאכול מה שבא לו, זה סוג של כלא, האדם חווה, סוג של שמים לו אזיקים על הידיים. ואיזה בר דעת ירצה להרגיש כבול? המשפט אומר ש... בן אדם מעדיף שיהיה לו קצת ולהיות שמח מאשר שיהיה לו הרבה ולא להיות שמח. ולכן בן אדם אומר, עזוב, אני מעדיף להרגיש שאני חופשי ושאני עושה מה שאני רוצה מאשר שאני לא ארגיש חופשי ואז יצא לי מזה אחר כך איזה דבר גדול שאין לי בו שום שהוא פחות עדיף לי, כי תחושת החופש היא עדיפה יותר מכל דבר אחר. והעניין הוא, בעצם השאלה היא, זה בן אדם שאומר, אני עכשיו רוצה לאכול, אני עכשיו רוצה להרגיש חופשי, אני עכשיו רוצה להרגיש טוב לי, מה אומרים לבן אדם כזה? עכשיו אם אנחנו נתבונן על אנשים שכן עומדים במשקל, מה שאמרנו בהתחלה, בעצם אנחנו נראה שברגע שיש קונפליקט בין הרצונות, אז צריך שרצון אחד יתגבר על הרצון השני. וברגע שיש לבן אדם רצון עכשיו לאכול, והוא רוצה להרגיש חופש ורוצה ליהנות, אנחנו בעצם צריכים למצוא קונטרה, למצוא איזה רצון חזק נגדי שייתן איזון ושיתגבר על הרצון של האדם לאכול כרגע. ובעצם בוא נחדד פה את השאלה עוד יותר, העניין הוא, זה למה בכלל שיהיה לבן אדם אינטרס להתמודד עם קשיים? כי מה אומרים לבן אדם? אומרים לו, תקשיב, תתמודד עם קושי, תגלה את עצמך, תגלה את היכולת שלך להתמודד עם קשיים. ועוד כל מיני הסברים אחרים, הבן אדם אומר, רגע, למה לי בכלל להתמודד עם קשיים? מה יוצא לי מזה? מה התועלת בזה? אני רוצה, אני עכשיו יכול לאכול, אני אוכל, אני אעשה מה שבא לי. מה אתם מבלבלים לי את המוח? תתמודד עם קשיים, תפתח את האישיות שלך, תגלה את היכולות שלך, זה לא מעניין אותי, אני רוצה לאכול, אני אוכל, מה העניין? ובעצם שורש השאלה היא, השורש של השאלה זה בעצם, למה בכלל שבן אדם ירצה להתמודד עם קשיים? זאת אומרת, כאשר יש לך כרגע קושי, ואתה יכול או לאכול או לא לאכול, למה שבכלל תרצה להתמודד עם קושי? הרי הדבר הקל ביותר זה לאכול, אז תוכל. למה בכלל שבן אדם אינסטינקטיבית או רציונלית יעשה משהו הפוך לאינסטינקט שלו? כי האינסטינקט של הבן אדם אומר, אתה רוצה, תעשה. הרי כל מה שאדם עושה כל יום זה את מה שהוא רוצה, אז למה שבן אדם יעשה אחרת מה שהוא רוצה? והתשובה בעצם זה שיש דבר גדול מאוד שבשבילו בעצם שווה לבן אדם להתגבר על הרצון שלו. והדבר הזה הוא האושר. כשבן אדם אומר, הרי מה בעצם הצגנו כאן בשאלה? הצגנו בן אדם שאומר, אני, כל מה שמעניין אותי זה ליהנות בחיים. אני כרגע רוצה לאכול, אני נהנה, לא אכפת לי מה שיהיה אחר כך, אני חי את הרגע, לא אכפת לי מה שיהיה, אני אמות, אני אמות, אני יכולה, אני יכולה, ראה מכוער, ראה מכוער, לא אכפת לי. אני כרגע רוצה לאכול, אני אוכל, אני רוצה ליהנות. מה אומרים לבן אדם כזה? והתשובה היא פשוטה, אומרים לו, אוקיי, אתה רוצה ליהנות? מושלם. קודם כל, טוב מאוד, תהנה. טוב מאוד שאתה רוצה ליהנות, אנחנו לא נגדך, אתה רוצה ליהנות, בעדך לגמרי תהנה. עכשיו אומרים לו, אתה רוצה ליהנות? עכשיו נלמד אותך איך ליהנות באמת.
מה זאת אומרת איך ליהנות באמת? האדם ממוקד ברצון שלו ליהנות. עכשיו לוקחים את הרצון של האדם ליהנות ומתעלים אותו לכיוון של איך שאתה רוצה ליהנות. אנחנו לא נגדך, אתה רוצה ליהנות, בהתחלה לגמרי תהנה. עכשיו אומרים לו, אתה רוצה ליהנות? עכשיו נלמד אותך איך ליהנות באמת. מה זאת אומרת איך ליהנות באמת? האדם ממוקד ברצון שלו ליהנות. עכשיו לוקחים את הרצון של האדם ליהנות ומתעלים אותו לכיוון של איך לגרום לו להפסיק לאכול בצורה לא מוזנת. ואיך עושים לו, אתה רוצה ליהנות? עכשיו ללמד אותך ליהנות באמת. עכשיו מה זאת אומרת ליהנות באמת? אז יבוא איזה חוכמולוג ויגיד, ליהנות באמת, הכוונה אנחנו נלמד אותך ליהנות מדברים אחרים. אבל אדם אומר, אבל למה זה ליהנות באמת? לא רוצה, אני רוצה ליהנות מלאכול. מה אתם מבלבלים את המוח שאני אלמד ליהנות מדברים אחרים? אני רוצה ליהנות מלאכול. בא לי עכשיו לאכול. למה שאני ארגיש שאני כבול ושאני לא יכול לעשות מה שאני רוצה? אבל, ולכן צריך להבין מה הפירוש ליהנות באמת. ליהנות באמת, פירושו להרגיש טוב באמת גם בלי שום סיבה. מה זאת אומרת? בן אדם שהוא מוכן, ואני חדד את זה עוד יותר, בן אדם שהוא מוכן אפילו למות למען ההנאה שלו, ושמבין שהערך הכי חשוב לו בחיים זה הנאה, דווקא בן אדם כזה יותר קל לשכנע אותו להתגבר על ההנאה שלו. למה? תמורת הנאה יותר גדולה. כי ברגע שבן אדם אומר, אני אפילו מוכן למות בשביל ההנאה שלי, אז במילה הוא גם יהיה מוכן לוותר על ההנאה שלו בשביל משהו הרבה יותר גדול. והדבר הרבה יותר גדול הוא הנאה בלי סיבה. מה זאת אומרת הנאה בלי סיבה? כל בן אדם רוצה להרגיש טוב. עכשיו, מה אדם עושה? אדם אומר, אני עכשיו רוצה לאכול, אני אוכל, אני ארגיש טוב, אני ארגיש חופשי, אני ארגיש משוחרר. עכשיו, בעצם אני אומר, צריך להציב לאדם הזה אתגר, להגיד לו, אוקיי, אתה רוצה ליהנות? מצוין, עכשיו בוא נאתגר אותך. בוא תנסה להשיג את אותו רגש של שחרור, של חופש, של מילוי רצון, של כל הדברים האלה, בוא תנסה להשיג אותו גם בלי לאכול. או בוא נחדד את זה עוד יותר, בוא תנסה להשיג אותו ושהוא לא יהיה תלוי בשום דבר, בוא תנסה להשיג אותו ושהוא יהיה לך כל יום כל היום, שיהיה באופן רציף אצלך כל הזמן. עכשיו, בן אדם שהוא באמת רוצה, עכשיו מי שלא רוצה ליהנות שלא ייהנה, אבל בן אדם שאומר אני באמת רוצה ליהנות מהסיבה שאני אוכל ולא אכפת לי מהבריאות שלי ולא אכפת לי משום דבר, זה כדי ליהנות. אז אמרו לו, עד רבה, אתה רוצה ליהנות? יפה, בוא עכשיו נציב לך אתגר של ליהנות גם בלי לאכול, או ליהנות בלי להיות תלוי בדברים חיצוניים, או ליהנות שההנאה תנבע מבפנים. כי בעצם כשבן אדם אוכל בצורה לא נכונה, בעצם הוא בעיקר עושה את זה בשביל הנאה. עכשיו, הנאה זה בסדר. השאלה, האם האדם תלוי בהנאה הזאת או לא? זאת אומרת, האם האושר שלך תלוי רק אם תאכל, או שהוא גם אם תאכל וגם אם לא תאכל, ואתה אוכל בשביל שכן בא לך. ורוב האנשים, או כל האנשים, או רוב האנשים שאוכלים בצורה לא נכונה, מה שקורה אצלהם שהאושר שלהם בהחלט תלוי בהנאה הזאת. אם הוא לא יאכל באותו יום כמה שבא לו, הוא מרגיש שאין לו שום סיבה לחיות. הוא אומר, עבדתי כל כך קשה, עובר עליי ככה וככה וככה וככה, למה לי להתגבר על הרצון שלי לאכול? בא לי, ואם הוא לא יאכל מה שבא לו, הוא ירגיש דיכאון מהחיים, מרגיש בשביל מה בכלל אני חי. לפחות לאכול אני יכול לאכול כמה שבא לי. והתשובה היא שבן אדם, אוקיי, תדמיין את עצמך אוכל כמה שבא לך, תדמיין את עצמך אוכל עד שאתה נחנק, עכשיו תדמיין כמה טוב אתה מרגיש. עכשיו בוא תציב לעצמך אתגר לנסות להשיג את הטוב הזה גם בלי האכילה, או שהטוב הזה לא יהיה תלוי באכילה. זאת אומרת, לא רק שאתה אוכל, אלא בוא תדמיין שאתה אוכל יותר, ותדמיין שאתה אוכל יותר, ותדמיין שאתה אוכל את האוכל הכי טעים, ותדמיין שאתה אוכל ללא כל הגבלה, ותדמיין את התחושה הכי טובה בעולם, ותדמיין שאתה אוכל, מסיים לאכול ומתחיל לאכול עוד פעם, תדמיין את האוכל הכי טעים בעולם. ועכשיו תדמיין כמה טוב אתה מרגיש, ועכשיו בוא נראה אותך משיג את התחושה הזאת גם בלי האוכל. ואיך בעצם להשיג את התחושה הזאת גם בלי האוכל? אז מה שבעצם אנחנו עשינו כאן, רק אם נשים לב, זה בעצם אנחנו לוקחים את ההתמודדות של התזונה בתהליך של הרזייה, ואנחנו בעצם מסתכלים עליו בפרספקטיבה רחבה יותר. העניין הוא די פשוט, העניין הוא שהחיים טובים, והסיבה שאדם לא נהנה מהחיים זה בגלל שהוא לא מבין אותם. מה זאת אומרת לא מבין אותם? ואני אחדד, ואני גם אחדד עוד יותר. הסיבה שהאדם לא נהנה בחיים זה בגלל תפיסת הטוב והרע שלו, בגלל שאדם אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, זה בסדר להגיד זה טוב וזה רע, אבל זה שאדם אומר שהרע פחות טוב מהטוב, או שהטוב יותר טוב מהרע, זה מה שדופק לאדם את החיים, וזה מה שמכניס את אדם לדיכאון. ולכן אדם אף פעם בחיים שלו לא יהיה מאושר, כי הוא לא מצליח לחוות את הטוב ואת הרע כדבר אחד. האדם תמיד רוצה יותר טוב ותמיד לא רוצה שיהיה לו רע. אבל אם האדם היה מגיע למצב של השתברות, שבו גם הטוב וגם הרע טובים לו באותו מידה, אז ממילא לא שייך לרצות יותר טוב ולא שייך לפחד מלהרגיש רע, כי שניהם טובים באותו מידה.
ויש בזה כל מיני דקויות, אבל הרעיון הכללי הוא שהאושר של האדם תלוי בתפיסה שלו את המציאות. עכשיו, הסיטואציה של התזונה הנכונה היא רק אירוע שבו יש לאדם הזדמנות להכיר את עצמו באמצעות ההתמודדות שאיתה הוא מתמודד. זאת אומרת, יש לאדם פה רצונות, ניגוד אינטרסים, מצד אחד הוא רוצה לאכול, מצד שני הוא רוצה להיות בריא, או רוצה כל רצון אחר. יש פה ניגוד אינטרסים, והדבר הזה הוא בעצם הזדמנות עבור האדם לברר את הרצון שלו, הזדמנות עבור האדם להכיר את עצמו. בן אדם, ברגע שיש לו רצון לאכול כרגע, בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה? מה הסיבה שכרגע אני רוצה לאכול? אוקיי, הסיבה שכרגע אני רוצה לאכול זה כי זה גורם לי להרגיש טוב. אוקיי, ולמה זה גורם לי להרגיש טוב? כי כשאני אוכל אני מרגיש שחרור, כי כשאני אוכל אני מרגיש שאוהבים אותי, כי אני מרגיש שהאוכל אוהב אותי וכו' וכו'. ואז הבן אדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, ומה בעצם גורם לי להרגיש טוב? האם האכילה או זה שבתוכי אני מרגיש את השחרור? אז התשובה היא ברור, לא האוכל גורם לי להרגיש את השחרור, לא האוכל גורם לי להרגיש טוב. תחושת השחרור הפנימית שאני מרגיש בעקבות האוכל היא זו שגורמת לי לתחושת הטוב. ואז אדם צריך עכשיו להתבונן פנימה ולשאול את עצמו, רגע אחד, ולמה רק כשאני אוכל אני מרגיש שחרור? למה כשאני לא... למה אם אני אגביל את עצמי, או אם אני אוכל בצורה בריאה, למה אז אני לא ארגיש שחרור? אז הבן אדם אומר, מה זאת אומרת? כי, זה אני, כי אם אני עושה את מה שאני רוצה, אז אני מרגיש שחרור, ואם אני לא עושה את מה שאני לא רוצה, אני לא מרגיש שחרור. אז הבן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע, ולמה בכלל אני רוצה לאכול? ומה הסיבה בכלל שאני... ואם נלך עוד צעד אחד יותר פנימה, זה למה בכלל אני רוצה להרגיש שחרור? זאת אומרת, מה בכלל גורם לי להרגיש כבול? זאת אומרת, אם האדם באמת היה מרגיש משוחרר, אז הוא לא היה צריך לרצות להרגיש שחרור, ואז במילה הוא לא צריך לאכול. ואני אסביר את זה מכיוון אחר. אם האדם באמת היה מרגיש טוב עם עצמו, אז הוא לא, אז האושר שלו לא היה תלוי בכל מיני דברים. עוד פעם, הוא היה יכול לאכול, הוא היה יכול ליהנות, יכול לעשות מה שבא לו. אבל האושר שלו לא היה תלוי בזה. אם בן אדם באמת מרגיש טוב עם עצמו, הוא לא יהיה תלוי, האושר שלו לא יהיה תלוי באם הוא אוכל או לא אוכל. ובן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע אחד, אוקיי, אני אוכל כי האכילה גורמת לי להרגיש טוב וזה בסדר גמור. האדם רוצה להרגיש טוב וזה בסדר גמור להרגיש טוב. אנחנו לא נגיד להרגיש טוב, אנחנו לא נגיד ליהנות. בן אדם רוצה ליהנות, תהנה, אתה רוצה להרגיש טוב, תרגיש טוב. עכשיו השאלה היא, זה בן אדם צריך לשאול את עצמו, איך אני גורם לעצמי ליהנות יותר? דנו, איך אני לוקח את התחושה הזאת של הטוב, של האכילה, ומשתמש בה וחווה אותה בעוד הזדמנויות בחיים. ואז בן אדם שמתבונן בדבר הזה, אז הוא בעצם שואל את עצמו, רגע אחד, אבל למה בכלל אני לא מרגיש טוב? כאילו, מה בכלל גורם לי לא להרגיש טוב? הרי אם הייתי מרגיש טוב, במילה לא הייתי תלוי באוכל. וברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה, אז בעצם הוא, דרך זה הוא בעצם נכנס לנסות להבין את האני שלו, מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה זה נקרא טוב, מה זה נקרא רע, מה אני מבין, מה אני לא מבין. והרעיון הוא שכל העניין של ההתמודדות עם קשיים בחיים, שכשקשה לבן אדם אומר, אני, למה שאני מתמודד עם הקושי הזה? מה יוצא לי מזה? התשובה היא תתמודד עם הקושי הזה, כי הקושי הזה ייצור אצלך הנאה. מה זאת אומרת הנאה? כדי להתמודד עם הקושי, האדם חייב להכיר את עצמו, האדם חייב לגלות את היכולות שלו, האדם חייב להבין את עצמו, בעיקר הדגש הוא על להבין. בן אדם חייב להבין את עצמו. והעניין הוא שהקושי הוא הזדמנות עבור האדם להבין את עצמו. והדבר דומה, נגיד לאדם שהולך לחדר כושר, וברגע שהשרירים שלו מתחילים לכאוב, רק אז הוא מתחיל ליהנות מהאימון. יש כאלה שהם רוצים לפתח את עצמם, ואז ברגע שהאדם מתחיל להרגיש שהגוף שלו כואב, רק אז הוא מתחיל ליהנות מהאימון. ובדיוק אותו דבר לגבי קשיים. בן אדם שרוצה לפתח את עצמו, צריך תמיד לחפש איפה קשה לי, ושם אני רוצה להתמודד. בן אדם שקשה לו במקום עבודה ומתלבט אם לעזוב או לא, אז מה שאני אומר, אני אומר, אם קשה לך, תנסה להתמודד עם הקושי, תתפתח מבחינה אישית, זה עדיף מאשר שתלך לחפש משהו קל. תמיד תחפש מה הדבר הקשה ביותר ותתמודד איתו. מתי אתה לא צריך להתמודד עם דברים? ברגע שהם לא מאתגרים אותך. זאת אומרת, אם אתה יכול להתמודד עם הקושי וזה כבר לא מאתגר אותך, באותו רגע, אדרבה, באותו רגע תפסיק את העבודה, לך תחפש משהו חדש שיאתגר אותך. אבל כל הזמן שזה מאתגר אותך, תישאר שם ותתמודד עם הקושי. השאלה אם זה מאתגר אותך או לא, כי העניין הוא שבן אדם צריך לבטא את עצמו, להוציא את עצמו מכוח אל הפועל. והתכלית והמטרה שלשמה האדם אמור או צריך או כדאי לו להתמודד עם קשיים, היא שבאמצעות ההתמודדות עם הקשיים, האדם בעצם מגלה את עצמו, האדם בעצם מכיר את עצמו. ועל ידי זה שאדם מכיר את עצמו, על ידי זה בסופו של דבר הוא הרגיש טוב באמת. ובעצם, בואו נסכם את העניין, העניין הוא די פשוט.
הדרך לגרום לבן אדם לשמור על תזונה נכונה או לוותר על הנאה מיידית, לדוגמה של אכילה או כל תחום אחר, או נגיד של אישון או כל דבר אחר, היא הדרך לגרום לבן אדם לשמור על תזונה נכונה או לוותר על הנאה מיידית, לדוגמה של אכילה או כל תחום אחר, או נגיד של אישון או כל דבר אחר, היא על ידי זה שמציבים לאדם דבר מאוד גדול, והדבר המאוד גדול הוא ההנאה האמיתית שנובעת מבפנים. האדם צריך להגיד לעצמו, אוקיי, כרגע יש לי פה אתגר, האתגר שלי הוא לנסות לגרום לעצמי להנות מבפנים גם בלי הדבר שכרגע אני רוצה לעשות אותו. זה העניין, והמטרה שצריכה להיות זה לא כדי להיות בריא, כי בסוף בכל מקרה אדם ימות, וזה לא כדי לחיות יותר, כי בסוף בכל מקרה אדם ימות, וזה לא כדי לראות טוב, כי לראות טוב זה לא קריטי, ובסופו של דבר גם כן אדם לא יראה טוב, ואף אחד אין לו ערובה לשום דבר. והדבר המרכזי שלמענו אדם צריך לנסות להתגבר על הרצון המיידי שלו, הוא הרצון להיות מאושר. אדרבה, אתה רוצה כרגע לאכול כי אתה רוצה ליהנות, אז בשביל ההנאה הזאת, בשבילה אל תאכל כרגע. זאת אומרת, בשבילה תנסה להגיע למצב שבו תרגיש טוב מבפנים. אחר כך אם תרצה לאכול, תאכל מה שבא לך. אבל לפני שאתה רץ לאכול מה שבא לך, לפני כן תנסה להביא את עצמך למצב שבו תהנה מבפנים. ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מציבים את ההנאה האמיתית שאותה אדם מחפש אל מול הרצון המיידי לאכול. וכשבן אדם רואה מולו, וכשבן אדם מבין שההתגברות שלו כרגע על האכילה היא חלק מתהליך של ההתפתחות האישית שלו, של להכיר את עצמו, של לנסות לגרום לעצמו להרגיש טוב מבפנים, על ידי זה האדם מסוגל להתגבר גם על הנאה מיידית שמשלמים לו במזומן. כי כשהכסף מספיק גדול, אז בן אדם מוכן לחכות בשבילו גם לקבל אותו בצ'קים דחויים. וראינו שבשביל הנאה אמיתית, בן אדם יהיה מוכן לוותר על הנאה מיידית. ויש פה עוד איזה עניין, שמצד האמת מי שיסתכל על המציאות באמת, יראה שמצד האמת, בכל מקרה הבן אדם נמצא בדיכאון כל הזמן. בן אדם צריך לשאול את עצמו, הרי גם אם אני אוכל, אני לא אהיה שבע רצון במציאות, וגם אם אני אעשה את מה שאני רוצה, בכל מקרה אני לא אהיה שבע רצון במציאות בשלמות, ובכל מקרה תמיד אני ארגיש שחסר לי משהו, ותמיד אני ארצה יותר טוב, ותמיד אני אפחד להרגיש רע. וברגע שבן אדם מתבונן על זה, ומציבים לו מול זה את האפשרות להרגיש טוב באמת, זה דבר שאי אפשר לסרב. זאת אומרת, אם האדם מבין שבכל מקרה, גם אם הוא יוכל, וגם אם הוא יעשה מה שהוא רוצה, בכל מקרה הוא אף פעם להרגיש טוב אמיתי, אז כשמציבים לה, ובן אדם בגלל שהוא כן רוצה להרגיש טוב, אז מציבים לו את העניין של טוב, בוא עכשיו תנסה להרגיש טוב באמת, בשביל כזה דבר כל אחד יהיה מוכן לוותר על, כמובן אם בן אדם רוצה, אם הוא לא רוצה זה לגיטימי לגמרי, אבל בן אדם צריך להסתכל למציאות בעיניים ולהבין שלא משנה מה שהוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר באמת, כי תמיד הוא ירצה יותר טוב, וגם אם הוא יאכל כמה שבא לו, הוא אף פעם לא יהיה מאושר באמת. ובשביל להיות מאושר באמת, בשביל זה תנסה להתגבר על הרצון המיידי שלך ותנסה להשיג אושר אמיתי. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.